שלום, יש משהו מופלא בפרשת מטות שמתאר תופעה שאנחנו מכירים אותה היום. התורה מספרת עליה בפרשת מטות. האמת היא לפסוקים שאני זוכר, שנים קראתי אותם, לא כל כך הבנתי, ופתאום... שימו לב. יש פסוקים שמתארים איך משפחת מנשה, בני מחיר בן מנשה הולכים לגלעד וילכדוה ויורש את האמורי אשר בא. אז משה נותן את גלעד למחיר בן מנשה וישב שם. אחר כך יאיר בן מנשה לוקח את כובש את חוות יאיר שלהם. נובח הולך ולוכד לקנת ויקרא לנובח בשמו. למה זה רע טבעי? אבל זה ממש פלאי. תזכרו. אנחנו מדברים בסוף ה-40 שנה שבה בני ישראל מפחדים להילחם. אם לא שמשה רבנו מעודד אותם, הם לא עושים את זה. ולפעמים הם בורחים. בשנה האחרונה, שנת ה-40, הם בורחים כי הם מפחדים במלחמה עם שבעה עממים, עם סיחון ואוג. פתאום אתה מוצא שבט שמיוזמתו הולך וכובש את הגלעד, הולך וכובש את חוות יאיר, הולך וכובש את נובח. משהו שמתעורר בתוכם הראשונים. זה מסביר למה יעקב כל כך מטפח את יוסף. אלה הבנים שלו, עם העוצמות המיוחדות, שהם הראשונים שהם נלחמים בחטא מרגלים. ולא יהיה קל בעיניכם. כי בסופו של דבר כל עם ישראל הולך אחריהם. ולכן יעקב כל כך מקפיד לברך את אפרים ואת מנשה. תמיד אנחנו זוכים את אפרים, את יהושע בן נון, וזה בסדר גמור. אבל גם מנשה קיבל ברכה. והברכה של מנשה היא ברכה לא פשוטה. זה עוצמה של אהבת הארץ, שבעקבותיה עם ישראל מקבל אומץ. וכמה הדבר הזה היה חשוב בדורנו. לפני דור היינו אנשים בלי אומץ, בלי יכולת, יכולת להילחם, לכבוש את הארץ, לאהוב את הארץ. הנה בנות צלופחד, מאותו שבט, מנשה. הנה יאיר, הנה נובח, הנה מחיר, הנה כל האנשים האלה מלמדים אותנו מה זה אהבת הארץ. ממשיכים את יוסף שזכה להיקבר בנחלת שכם, ביוסף, עודה בארצו, נקבר בארצו וגם צאצאיו. ממשיכים באותו המסורת של אהבת הארץ שסוחפת אחרי את כל עם ישראל. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.